אני מאוד אוהב להיות בחו"ל. הבאסה היא שאני לא אוהב לטוס לחו"ל. זה לא שהאוכל בטיסה מפריע לי, או העובדה שאני יושב שעות בכיסא, או שהאיש לידי ישן ולא שומע כשאני אומר לו, סליחה, אדוני, יש לי פיפי. סליחה, אד... אד... אדוני, סליחה. סליחה, יש לי פיפי! לא, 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 לא. לא. אני פשוט לא אוהב לטוס, כי באמרה ובנחיתה אני מרגיש תחושת לחץ לא נעימה. שאלתי את החברים ממכון דו דוידסון למה זה קורה, ולמרות שהם נתנו לי תשובה מעולה, לא נראה לי שהם הבינו אותי עד הסוף הלו? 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 בזמן ההמראה והנחיתה, יש לנו תחושת לחץ באוזניים או בסינוסים. זה קורה בגלל השינויים בלחץ האוויר או בלחץ האטמוספרי. לחץ הוא כוח ליחידת שטח, ולחץ אטמוספרי הוא המשקל של עמוד האוויר שמעלינו. ככל שנעלה גבוה יותר, משקל האוויר שמעלינו יקטן, מה שאומר שיקטן גם הלחץ האטמוספרי המופעל עלינו, וככל שנרד למטה, הלחץ האטמוספרי יגדל. נגיד בקבוק פלסטיק. אם נוריד אותו למעמקי הים, הלחץ עליו יגדל בגלל עמודת המים שמעליו ועמודת האוויר שמעליהם, והבקבוק פשוט יימאך לתוך עצמו. אם נטיס את הבקבוק למעלה, לחץ האוויר ילך ויקטן, והבקבוק יתרחב ואולי אפילו יתפוצץ. אז למה אנחנו מרגישים את שינוי הלחץ בעיקר באוזניים ובסינוסים? או, בגלל מבנה האוזן שלנו. באוזן נמצא אור התוף, ומאחוריו תעלה. האוויר שכלוא בתעלה מתנהג כמו האוויר בבקבוק. ולכן כשאנחנו ממריאים ונוחתים, לחץ האוויר קטן וגדל ואור התוף מתרחב בהתאם. זו תחושת הלחץ שאנחנו מרגישים. אבל אל תדאגו, בזמן הטיסה, כשאין שינויים בלחץ האוויר, הגוף משווה את הלחץ הפנימי שלו לסביבה, והתחושה חולפת. בנוסף, כדי להקטין את שינוי הלחץ, ברוב המטוסים דוחסים את האוויר וגורמים ללחץ האוויר בתוך המטוס להיות זהה ללחץ האוויר בגובה 2 קילומטר מעל פני הים, שזה כמעט הגובה של החרמון. הסיבה שזה לא אותו הלחץ כמו בגובה פני הים היא כי אם יהיו הבדלי לחץ גדולים מדי בין פנים המטוס לחוץ המטוס, גוף המטוס עלול להיפגע וזה קצת באסה. אבל גם על זה עובדים. במטוסים חדישים, גוף המטוס עמיד עוד יותר ללחץ מה שאומר שאפשר להגדיל יותר את לחץ האוויר במטוס ולהקל על הלחץ באוזניים. אז עכשיו, ברור שהלחץ באמרה ובנחיתה נגרע משינויי לחץ האוויר שמופעלים על הגוף שלנו אז למה החברים ממכון דוידסון לא הבינו אותי עד הסוף? או, oh. כי אני דיברתי על לחץ אחר לגמרי. הלחץ יש לי בהמראה, כשאני חושב, אוי ואבוי, אני השקעתי את העציץ, אני נעלתי את הבית? והלחץ בנחיתה, כשאני מפחד שאני אשכח משהו במטוס, ושאני לא אצליח למחוא כפיים לפי הקצב, כשכולם שרים, הבה נגילה הבאנו שלום על... זה מלחיץ. עכשיו אתם יודעים.